בזמן הפרסמות הצטרפו אליי דוקטור שמואל אביטל ואורן פרי, שלום לכם. אבנים בכיס המרה בדרך כלל אינם גורמות לכאב או להפרעה כלשהי. אבל מרגע שהרגשנו בתסמינים, יש להקדים ולטפל בתופעה. על ההבחנה והטיפול נשמע מדוקטור שמואל אביטל, מנהל מחלקה כירורגית ב' במרכז הרפואי מאיר. בוא נתחיל קודם כל, מה תפקידו של כיס המרה? למעשה התפקיד של הכיס הוא לרכז את המרה, ואחרי ריכוז המרה להעביר אותה אל המעי. המרה, התפקיד שלה הוא למעשה לעזור בפירוק הראשוני של השומן שאותו אנחנו אוכלים. זה בעצם שלב ראשון בפירוק השומנים של המעי, אבל שוב, הכיס לא מייצר את המרה, הוא מרכז אותה בלבד. מאחסן אותה ומרכז אותה. מאחסן ומרכז. אוקיי. וכשיש אוכל שומני, הוא מתכווץ והוא מפריש את זה למעי? כשיש אוכל שומני או ארוחה גדולה, כיס המרה הוא מתכווץ, הוא מעביר את המרה לצינור המרה המרכזי, ומצינור המרה המרכזי, המרה עוברת אל המעי, היא מתחברת אל האוכל שאותו אנחנו אוכלים, ומתחיל ההליך של פירוק השומן. מתי נוצרים אבנים, או איך נוצרים אבנים, או מה שנקרא לפעמים בלשון העם, שזה משהו אחר, חול בכיס מרה? אוקיי. קודם כל, אבנים בכיס המרה, זה למעשה תופעה שכיחה. ואם אנחנו ניקח פשוט אנשים שהולכים ברחוב ונעשה לכולם אולטרסאונד, קרוב ל-20% מהאנשים אנחנו נמצא אצלם אבנים בכיס מרה. כאשר המרה היא סמיכה, המרה למעשה מורכבת מכמה חומרים ביחד, וכאשר הסמיכות של העולה מעל נקודה מסוימת, יש התגבשות של התמיסה ויצירה של אבנים. כמו שאני אמרתי, קודם זה, התופעה הזאת עשויה להופיע במשהו בסדר גודל של 20% מהאוכלוסייה, אבל חשוב לזכור שמתוך 20% האלו, רובם יחיו את כל חייהם עם האבנים בכיס המרה, ללא ידיעה שיש להם אבנים בכיס המרה. מה גודל אבן ממוצעת? טווח הגודל נע ממילימטר או שניים, זה מה שנקרא חול או בוץ אולי בשפת העם, ועד אבנים מאוד, מאוד גדולות, אבנים יכולות להגיע ל3 סנטימטר, 4 סנטימטר, ממש אבנים כמו כדורי פינג פונג ויותר. כמו כדורי פינג פונג ויותר מכדור פינג פונג, שבעצם מכילות כמעט את כל כיס המרה. יש אוכלוסייה שהיא יותר בסיכון לפתח אבנים ואוכלוסייה שהיא פחות בסיכון? יש אוכלוסייה בסיכון, ואנחנו קוראים לזה על מנת לזכור, ואני רשמתי לעצמי את זה גם כאן, ששת האפים, האות אף באנגלית. אז פימייל, אישה, שכיחות יותר גבוהה אצל נשים, 40, מגיל 40 ומעלה, למרות שאפשר לראות את זה בטווח גילאים אחר, אבל מ-40 ומעלה. פרטייל, אישה שילדה והלדה הרבה פעמים. פר, אישה שהיא בהירה. הבלונדיניות. יותר שכיח אצל בלונדיניות. פט, אישה שמנה. ופמילי היסטורי. זאת אומרת, אישה שיש לה סיפור במשפחה. אבל חשוב לזכור שזה לא רק אצל נשים, יש גם גברים עם אבנים בכיס המרה, אבל השכיחות היא יותר. מה יכול להיות גם גבר, רזה, שחור שיער, שיהיה לו אבנים בכיס המרה? בהחלט כן, אבל זה לא החולה הקלאסי עם אבנים בכיס המרה. איך מבחינים את זה? ההליך ההבחנתי, או המכשיר ההבחנתי הכי טוב לאבנים בכיס המרה, זה אולטרסאונד. הוא עדיף על פני CT ועל פני דברים אחרים, ובעצם ההבחנה נעשית היום על ידי אולטרסאונד של כיס המרה, שמזהה את האבנים בסבירות כמעט קרובה ל-100%. דוקטור אביטל, אתה אמרת לנו שהרבה מאוד אנשים יש להם אבנים בכיס המרה, 20% מהאוכלוסייה, ואין להם סימפטומים. אמת. אם יש סימפטומים ואתה במקרה מוצא אבנים, תעשה משהו, לא תעשה משהו, מתי תלתח, מתי לא לנתח, או נטפל אם יש טיפולים אחרים. אז באופן גס אפשר להגיד שאם אתה מוצא אבנים בכיס המרה, בכיס המרה, ולחולה אין סימפטומים, אין קליניקה שלמעשה תואמת אבנים בכיס המרה, אין צורך לכרות את כיס המרה. המקרים הנדירים שבהם צריך לשקול, זה אם יש מבנה מסוים באולטרסאונד של דופן הכיס, שעשוי להחשיד לגידול של כיס המרה. כי אנחנו יודעים שיש אסוציאציה מסוימת, ואני לא רוצה להפחיד את הקהל, אבל יש אסוציאציה מסוימת בין אבנים שנמצאות במשך זמן רב, לבין איזשהו גידול של כיס המרה. אבל שוב, בדרך כלל יש איזשהו ממצא אופייני באולטרסאונד, ואז אם אנחנו סבורים שיש אופציה כזו, אנחנו מסירים את כיס המרה, אבל זה הוא נדיר מאוד. אז גם כדאי להגיד לאדם, יש לך אבנים, פשוט תעקוב אחרי זה, תהיה במעקב רפואי. כן, אבל אם יש איזשהו חשד שמעבר לעניין של האבנים, יש גם כן משהו אחר, אז כמובן זה אינדיקציה לניתוח. הדבר השני זה גודל האבן. שוב, האינדיקציה היא גבולית. אם יש ממצא מקרי של אבן שהיא מאוד גדולה, 3 סנטימטר או יותר,
יש סיבוכים אופייניים לאבנים גדולות, ולכן, שוב, זה סימן שאלה, זה לא משהו שהוא מוחלט, אבל יש את הנטייה להציע כריתה של כיס מרה למישהו עם אבן מאוד גדולה בכיס. עכשיו, כשאין אבנים, או כשיש אבנים, סליחה, אבל אין סימנים, דיברנו. אבל כשיש אבנים ויש סימנים, מהם הסימנים האופייניים לאבנים בכיס מרה? יש כמה סימנים. הסימנים הראשונים קשורים לעובדה שאבן נתקעת ביציאה מכיס מרה, ואז בזמן שאנחנו אוכלים, כיס המרה הוא מתכווץ כנגד האבן שתקועה ביציאה מהכיס, זה גורם לכאבים. המושג הזה נקרא בעברית אבית המרירה, או באנגלית ביליארי קוליק, אבל אבית המרירה זה השם העברי. זה שלב אחד. סימפטומים מסוג אחר בהמשך לסימפטומים האלה, כאשר האבן תקועה לאורך זמן ונוצר זיהום בכיס המרה, דלקת של כיס המרה. בדרך כלל זה כאבים שבאים עם חום, חולה מגיע לחדר מיון ומגיע לאשפוז. הסימפטומים האחרים הם נגזרים מהעובדה שחלק מהאבנים עשויות לעבור ולצאת החוצה מכיס המרה ולעבור לצינורות המרה המרכזיים, לגרום לחסימה שלהם עם צהבת בשל חסימה של צינור המרה, או אפילו לדלקת של הלבלב, כאשר האבנים האלה עשויות למעשה לחסום גם את צינור הלבלב המתנקז לאותו צינור, סליחה. עכשיו אתה עושה ניתוח, בוא נראה, יש לנו פה סרט, בוא תגיד לנו מה אנחנו רואים בסרטון. אז קודם כל הסרטון הזה זה סרטון אילוסטרטיבי של כריתה של כיס מרה. כיס מרה זה המבנה שאנחנו רואים בצד שמאל, הניתוח נעשה בצורה לפרוסקופית, זה אחד המכשירים הלפרוסקופיים, ובעצם השלב הראשון של הניתוח הוא הזיהוי של הצינור שמוביל מכיס המרה אל הצינור המרכזי של המרה. רק נגיד שהבלון הבהיר יותר, בצד שמאל למעלה של התמונה, זה כיס המרה. זה כיס המרה, וכרגע אנחנו עובדים באזור של הצינור שמוציא החוצה את המרה מכיס המרה אל הצינור המרכזי. צריך לזהות אותו טוב טוב טוב, ואחרי שמזהים אותו, שמים קליפים, אני מניח שאנחנו נראה את זה עוד מעט, שמים קליפים, וזה השלב הראשון המרכזי של כריתה של כיס מרה, זיהוי הצינור וחיתוך שלו אחרי הנחה של קליפים. בשלב שני אולי נראה את זה מאוחר יותר. פה אפשר לראות את הקליפים, לא ראינו את השלב של החיתוך של הצינור, אבל אחרי החיתוך של הצינור, נגיד שרואים אותם בפינה התחתונה הימנית של התמונה, אנחנו רואים כמו סיכות מתכת, מעין סיכות מתכת, אחרי זה מפרידים את הכיס מאזור הכבד, הכיס הוא למעשה באזור הכבד בחיתוך אחר, נגיד שהניתוח הזה כולו נעשה דרך לפרוסקופיה, כלומר דרך מכשור מלאורי, נכון? נכון. הכיס מרה זה למעשה הניתוח הראשון בתחום הכירורגיה הכללית, אפשר להגיד הראשון, שבוצע בצורה לפרוסקופית. כמה מילים אולי לגישה לפרוסקופית, זה בעצם גישה שמאפשרת לך לבצע את הניתוח מבלי לפתוח את דופן בטן החולה. אנחנו מכניסים איזושהי מצלמה לחלל הבטן, עובדים דרך כמה קווים קטנים, ובעצם עושים את כל הניתוח מחוץ לחלל הבטן. כמה זמן החלמה? אשפוז של יום אחד, החלמה של שבוע, אם הכל...